בחסדי השם נעשה ונצליח. היום יש לנו כאן חבר יקר, שמעון רביבו. הוא פסיכותרפיסט, מומחה בטיפול בהתמכרויות וטראומה. הוא מלווה משפחות בתחום ההתמכרויות. הוא מומחה ספציפית גם לתחום ההימורים. יש לו עוד שלל תחומים שבהם הוא מתעסק. הוא מלווה בשיטת 12 הצעדים. הוא משתפל בשיטת EMR. בעזרת השם נעשה ונצליח. מהתמכרות לגאולה. שמי דוקטור אפרת לירז, והפודקאסט שלי מדבר על התמכרות וגאולה. אם אתם מרגישים שאתם מכורים לאשמה, לרגשות של כעס, של זעם, של בושה, אם אתם מכורים לסמים, לאלכוהול, או סתם מכורים לקניות או למערכות יחסים מבעסות, אז הפודקאסט הזה הוא עבורכם. בעזרת השם נעשה ונצליח ונצא מההתמכרות שלכל אחד מאיתנו יש לעבר גאולה, חופש, חיבור לנפש האלוקית שנמצאת אצל כל אחד מאיתנו, ונדע איך לנצל את ההתמכרות ואת הכאב והסבל שיש בה לעבר גאולה, שזה חופש פנימי, אמיתי, חיבור אלוקי עם בורא עולם, עם החלק הגבוה שלנו, שבו נוכל להגיע לתשוקות האמיתיות שלנו ולמה שבאנו אהב לעולם. שמעון! אפרת, וואי, איזה כיף להיות פה. תודה על הזמן. חסדי השם. ממש, ממש. התחלנו את, ככה, את החברות לפני הרבה שנים. ראיתי אותך ככה מתפתח למי שאתה היום עם קליניקה מפוצצת במרכז ובצפון. ויש לך סיפור מאוד מאוד מרגש על תחום של אימורים. כן. ואיך ממשפחה נורמטיבית. לחלוטין. לחלוטין, חמה. אפילו מיוחסת אפשר להגיד. הגעת לתחום האימורים, והיום כל החיים שלך זה בעצם לעזור לאנשים בתחום האימורים. אני חייבת להגיד את זה באסירות תודה ענקית, שקודם כל אתה כמובן יהיה את המספר טלפון שלך, ואני ממליצה לכל מי שרואה את הפודקאסט, כמובן אנחנו מופיעים ביוטיוב, תחת השם דוקטור אפרת לירז, ויהיה את המספר שלך ויכולים לפנות אליך, וזו זכות שלי. לשמוע את הסיפור שלך ולהעביר את המסר למשפחות שסובלות, כי תחום ההימורים הוא אחת מההתמכרויות הקשות ביותר. אפילו לפעמים, לא שיש מי יותר גדול, אבל לפעמים זה יהיה גם יותר קשוח מיסמים. כן. אז אם אפשר ככה, נתחיל. כן. אז קודם כל אני, את יודעת שאני, ההתמכרות שלי העיקרית הייתה הימורים. בעברי, הפסדתי המון כסף, המון, מעל 5 מיליון שקל בכללי. אז כמובן, כמו שאמרת, ההתמכרות הזאת היא התמכרות שהיא גם הורסת את כל הסביבה, וגם התשלום שלה הוא המון שנים אחרי. זאת אומרת, שבן אדם גם שעולה על דרך, הוא עכשיו מתחיל לתקן את הטעויות, ולשלם את כל התשלומים שהוא צריך לשלם, כל ההפסדים שלו. אבל בוא נתחיל עם הילדות דווקא, שמעון. אני גדלתי במושב מגדים, נולדתי במושב מגדים, משפחה שעסקה בחקלאות, משפחה מאוד טובה, משפחה מאוד מקובלת, אהובה, צנועה, אבא מאוד איש אדמה, היה לוחם בצבא, אמא מופלאה, חבל על הזמן, באמת, משפחה, הייתי ילד שובב, באמת. מה זה ילד שובב? קודם כל ילד מאוד אהוב, מנהיג, מאוד מנהיג בילדות שלו. אוהב כדורגל, מבחינתי הכדורגל זה היה המקום ראשון, הייתי בא מהבית ספר, זורק את התיק והולך עד 8-9 בערב, עד שאמא שלי הייתה באה למגרש, אומרת לי יאללה הביתה. זאת אומרת, ילד של ספורט. ספורט, כדורגל זה היה בשבילי החיים, ממש. עד לא מזמן שאימנתי כדורגל, לפני שעליתי על דרך הייתי גם מאמן כדורגל, אבל הבנתי שאני לא יכול שתי העולמות, אנחנו נגיע לזה. הייתי ילד מאוד מפונק, מה שרציתי קיבלתי, הכל. לאבא יש מטה בננות. מטה בננות, היה לו גם מסעיות. זאת אומרת, לא חסר כלום בבית. לא היה חסר, ממש, שום דבר. כל מה שחלמתי עליו בערב, קיבלתי בבוקר. זה ממש היה ככה. וזהו, מבית ספר, למדתי בית ספר דתי ממלכתי, עד כדביו.
אחרי זה סיימתי, עברתי לבית ספר כפר גלים, בית ספר חקלאי. למה? כי נגמר, שם היה עד וב. ואז אתה הולך לבית ספר חילוני? זה בית ספר, כן, הוא היה חילוני, כי זה מה שהיה, זה באזור שלנו עם מסעות, הכל זה מה שהיה. שם הייתי עקידה עוד א', וכמובן שם התחלתי להיות קצת בלגניסט, העיפו אותי מהבית ספר. מה זה בלגניסט? בלגניסט, אוהב להיות, שובב, אוקיי. לא עושה דברים, לא... לא חוקי וזה. לא, ממש לא, שובב, מפריע, עושה קצת בעיות, התייאשו ממני בבית ספר, כמה פעמים הזהירו אותי, לא שמעתי. העיפו אותי ו... אבא קשוח? אבא קשוח? אבא שלי, הוא לא כל כך קשוח, אבל הוא היה לפעמים כאילו, זאת אומרת, הוא יכל מאוד לקעוס וכל, אבל לא היה אלימות. אני לא קיבלתי, אף פעם לא היה אלימות, לא אבא שלי, לא אמא שלי, לא חוויתי אלימות, צעקות, יכול, מבטים בעיניים, כל מיני דברים כאלה. מה, השתקות בעיניים? כן, ממש, השתקות כאלה בעיניים, אתה יודע, אתה פותח את העיניים, הייתי נכנס לטראומה מזה. אבל אלימות באמת אף פעם, לא... הוא יכל לקעוס עליי עכשיו עוד חצי שעה לבוא לחבק אותי. אבא שלי לא, אני היה נמס ממני כל הזמן. הוא יכל להיות מאוד קשוח עם אחותי ועם אחי, אבל כשהוא היה מגיע אליי הוא משהו היה קורה. אתה בן סכונים? כן, אני הקטן. ואז העיפו אותי והלכתי לבית ספר משלב בחיפה, סיימתי שם י' ב', ברוך השם סיימתי 12 שנות לימוד, ואחרי זה שם היה לי איזה... התאהבתי באיזה מישהי, וכמובן שלא חשפתי את זה 5 שנים. מה זאת אומרת? לא חשפתי את זה כי הייתה אחות של חבר, וזה היה מבחינתי, העקרונות היו כאילו, אז אני לא מדבר על זה, אני לא, אני שומר את זה, אני לא רוצה, התביישתי, לא רציתי לפנות, כיבדתי. כאילו אתה יוצא עם מישהי 5 שנים ומשומר סוד. לא יוצא איתה, מתאהב בה. מתאהב? לא יוצא איתה, אני חבר של אח שלה טוב. הבנתי. לא יוצא, כאילו, חבר של אח שלה טובה. עזבי, לימים שהיום היא החברה הכי טובה שלי, כן? באמת? ממש, היום היא חברה, כמו אחות, היום היא אחות לכל דבר. אבל עברנו דרך, כאילו, אני אחרי זה התחתנתי, היא התחתנה. אבל היה איזה סוג של אהבת נעורים כזאת, שלא ידעתי איך מודד איתה, לא דיברתי עליה. הייתי חבר של אח שלה, עד היום אני חבר של אח שלה, ואיכשהו זה עבר, בסוף היא התחתנה, ו... אני עברתי עוד כברת דרך, כמובן, הייתי מאמן כדורגל, וההימורים התחילו בגיל 26, בוא נאמר. אבל רק שנייה, אתה קופץ, מסיים את התיכון, הולך לצבא? הלכתי לצבא, השתחררתי אחרי שנה. למה? אני אגיד לך מה קרה. בגיל 18 וחצי, הציעו לי לנהל איזה מועדון סנוקר. מועדון סנוקר ופאב. והלכתי לעבוד, במקביל עם הצבא. אחרי זה אמרתי, מה אני עכשיו עושה בצבא? גם ככה אני בצבא עובד רסל כזה, כי רציתי, בהתחלה ללכת לקרבי, לא קיבלו אותי. אמרו לי שבגלל שהיה לי אסתמה ברונכית, היום זה עבר, אבל בילדות לא רצו אותי פרופיל גבוה. אמרו לי, לא, רצו לתת לי ככה עובד רסל בכל מיני בסיסים רחוקים, עשיתי קצת מלחמה בצבא, הביאו אותי לאליקים, ליד, ממש לא רחוק מהתלית. שפתחתי, שהייתי במועדון סנוקר ובבר, זה סילבר אותי קצת. ואז החלטתי שאני משתחרר לצבא, כדי שיהיה לי זמן לעבוד. ובגיל 21, בגיל 19 כבר הייתי משוחרר, ואז עבדתי במועדון סנוקר, אחרי זה בגיל 20 יש לי איזה חבר טוב שפתח חוף בחיפה, לקח אותי לעבוד איתו בחוף. זאת אומרת, אתה איש עבודה. הייתי יותר, הכל זה היה חיי הלילה, הייתי עובד ונהנה מכל זה, נהנה מהתפאורה, תמיד הייתי מתחבר לחזקים, לאלה, האנשים האלה, הכוחניים יותר. שפותחים כל מיני עסקים כאלה ואחרים, והיה לי משיכה לשם, כאילו זה היה... שם התחילה, לדעתי, בכלל המחלת ההתמכרות, הריגוש הזה, להיות איפה שיש משמעות. כאילו אקשן? אקשן, ממש ככה. גם מועדון סנוקר, בן 18 וחצי, נהל מועדון סנוקר, ואחרי זה לקבל להיות שותף בבר בגיל 19, ואחרי זה ללכת לעבוד בחוף, להיות אחראי מלצריות בלילה, חוף שמאוד היה... מוכר בחיפה, ואחרי זה פתאום אבא שלי פתח מסעדה, לנהל אותה מסעדה. וכל הזמן זה היה משהו כאילו להיות עם משמעות, להיות בפרונט כזה, לא להיות משהו שהוא... לא להיות משהו שהוא מה? שהוא כאילו, לא משהו רגיל, לא משהו נורמטיבי. לא עכשיו ללכת ולסיים 3 שנים צבא, וללכת ללמוד, או ללכת לעבוד באיזה משכורת, וזה לא, אני חייב הייתי שיהיה משהו שהוא... וואו, שירו אותי. עכשיו, האחים שלך הם נורמטיביים? כן, אח שלי הוא נהג אוטובוס שנים,
במועצה האזורית חוף הכרמל, אחותי מורה פה בתל אביב, מורה לדרמה, מורה ל... כולם אצלנו פיקס, אני הייתי ה... איך הבבים המגיבים שאתה הולך לעבוד במועדוני לילה? העיקר שאתה עובד? לא יודע אם כל כך, הם לא כל כך אהבו את זה, כן? אבל הם לא האמינו שאני אגיע לאן שאני הגעתי אחרי זה. ראו ילד טוב, שובב, ידעו שכולם אהבו אותי והכל. הם לא כאילו עשו מזה עניין. הם לא באו ועכשיו עשו לי אולטימטומים וכל מיני דברים. ממש לא, הם נתנו לי יד חופשית בקטע הזה. ואז אבא שלי פתח מסעדה, עזבתי את הכל, הלכתי לנהל אותה מסעדה. איפה? בחיפה, זה היה מסעדת דגים. נתקה דגים קראו לזה. נתקה? נתקה דגים, זה היה מפורסם אז. מסעדה מפורסמת, ונכנס את השותף שם. ניהלתי לו משך שנתיים, עד שהוא סגר, לא כל כך הלך, סגר. ואז בעצם קניתי קו תרופות בבית המרקחת. היה לי קו תרופות בחיפה. במקביל גם הייתי מאמן כדורגל, עשיתי קורס בווינגט והייתי גם מאמן כדורגל, זאת אומרת הייתי הרבה, אוהב אקשן, אוהב תמיד אקשן. אז בוא נאמר שכל התקופה הזאת, מגיל 17 ומשהו עד גיל 22, כל מה שעשיתי זה היה תוך כדי שאני מאוהב, ואף אחד לא יודע. רק אני ואלוהים. לא יוצא עם אף פעת אחרת? שום דבר, כלום. וואו. שום קשר. שום כלום, אני נמצא בתוך אהבה ואני לא מדבר עליה ואני לא עושה שום תנועה ואני לא... היא יודעת שאתה אוהב אותה? היא ידעה אחרי זה, באותו רגע היא לא ידעה, היא ראתה אותי כמו אח, באמת, הייתי שם במשפחה, זאת משפחה שתמיד קיבלה אותי עד היום, מבחינתי זה כמו משפחה שנייה, עד היום, האבא והאימא שלה זכרונה לברכה, בכלל זה... כאילו מה, ראש כאילו, סליחה למיטוי פרימיטיבי, כאילו לא יוצאים עם האחות של האח? יכול להיות שיש משהו פרימיטיבי, ויכול להיות גם שיש משהו באופי... כבוד? יכול להיות שגם בנושא של נשים הייתי ביישן. ביטחון שלי לא היה רבו, הייתי יכול ביטחון במקומות אחרים. שם היה לי קצת קושי, במיוחד כשיש לי רגשות. במיוחד שיש לי רגשות, אני פתאום נכנס למ... אני לא אני. אני לא אני, כי באני האמיתי שלי אני יכול לפנות, אני יכול לדבר, אני יכול לצחוק, אני הכל, אבל משהו קורה לי. שם זה היה משבר מאוד גדול, זה היה 5 שנים של סבל. מבחינתי, אני סבלתי, אנשים לא ראו את זה בחוץ, כן? אתה לא מספר לאף אחד. לא מספר לאף אחד. לאף אחד, כלום, לא במשפחה שלי, לא בחברים שלי, כלום. אני ואלוהים, זהו. בפנטזיות. כן, מה זה פנטזיות? אהבה, אין פנטזיות. אני אף פעם לא גם חשבתי כל מיני מחשבות. קודם כל ראיתי אותה משהו מיוחד, אחד ויחיד, באמת, וגם, את יודעת מה, אפילו שהיא הייתה, אני אומר, יוצאת עם חברות והכל, הייתי תמיד כאילו, רק שתהנה, שתהיה מבסוטית, כי ידעתי שזה לא זה. לא יהיה, לא יהיה. אני לא אעשה את הצד הזה, לא יהיה. אז קודם כל רציתי לעשות עבודה עם עצמי, להשתחרר משם. לא להיות שם במקום הזה, כי היא לא צריך, היא צריכה את החיים שלה, אני מעדיף להיות חבר רק והכל, אבל יודעת, זה רגשות, הרגשתי שם משהו מאוד מאוד חזק, ואפילו לא היה אובססיה, את יודעת, היו לי מערכות יחסים של אובססיות, זה לא היה אובססיה, זה היה סוג של אהבה, אהבת נעורים, אהבה ראשונה. לא ממומשת. לא ממומשת בכלל, לא תגידי חלק, בכלל לא היה כלום, שום וכלום. שום דבר, שום דבר לא היה. לא שתגידי נגיעה או חיבוק או נשיקה, שום דבר לא היה. זה היה אני עם עצמי. ותוך כדי אני מנהל עוד חיים. יכול להיות שיש לזה גם מההשלכות, שכן השתחררתי מהצבא, כי חיפשתי איזה משהו שימלא אותי. והמועדון ביליארד והבר, זה לא היה איזה מועדון ביליארד של דת של אלה שבאים ומאמרים. זה היה ממש זוגות באים, עם טוסטים, והיה אווירה נעימה. מרכז הכרמל בחיפה, זה היה מקום מאוד קלאסי, זה לא היה... שם זה נתן לי קצת שקט, זה נתן לי קצת משמעות. עכשיו אני גם אז לא הייתי, יודעת, לא סיגריות, לא מעשן, לא כלום, נקי מכל הבחינות, זאת אומרת, בחור נקי, טוטלי, מהכל, ואוהב מאוד כדורגל, ספורט, אוהב חיי הלילה, מאוד אהבתי את חיי הלילה, הייתי אוהב לבלות המון. מה זה לבלות? לבלות, ממש, 3-4 פעמים בשבוע הייתי יוצא. מועדונים, ריקודים. מועדונים, פאבים, הכל. מת על חיי הלילה. כן, כן, כן. הייתי בן אדם מאוד מורכב. באמת, אני בן אדם, הייתי מאוד מורכב. כי יש לך גם וגם. היה לי, כן, חברים מכל הסוגים. אם זה מהצד הפלילי, אם זה מהצד של הספורטאים, אם זה מהצד ה...
ממש הייתי משתלב בחברה בצורה, הייתי מקובל מאוד, אהוב מאוד. אני מצביע על זה, מותר לי להגיד שהייתי אהוב, נכון? ברור, גם עד היום. כן, הייתי באמת אהוב. למדתי איתך הרבה שנים, אהוב, אהוב, אהוב בכיתה. אני גם אהבתי. נשארת אהוב. כן. ותשמעי, זה, התקופה שאני מדבר עליה עכשיו, זה, אני חושב, זה, זה, יש דבר שנקרא שבר הרוחני. שבר רוחני שאנחנו חווים בחיים. אני חושב שבגיל 17-17.5, זה היה שבר רוחני שהיה לי. שהתאהבת בה? כן. זה היה שבר רוחני ששם עשה לי תפנית. שם פתאום דברים התעוררו, ואז פתאום הרגשתי את הצורך לחפש משמעויות בכל מיני מקומות, ותמיד הייתי מחפש הרפתקאות. עד גיל 26 ככה אני בתנועות של הרפתקאות. עד שהגיע היום... עוד לא עולם פלילי. לא, עוד לא. עד שהגיע היום הארור הזה שישבתי בבית וקיבלתי טלפון מחבר, שהוא וההורים שלו הולכים לשחק באיזה קזינו בחיפה, אם בא לי לבוא. אמרנו, מה לי ולקזינו? מה לי ולהימורים? עזוב אותי, אני יושב רואה סדרה וזה. אמרו לי, מה אכפת לך, בוא, מה יש לך לעשות בבית? אמרתי לו, יאללה. עם ההורים שלו. עם ההורים שלו. הלכתי איתו. אוהבים את ההורים שלו. כן, הם ראו את זה כסוג של תחביב כזה. לקיצור, אני אמרתי לו, יאללה. כמובן שאני הייתי בחור מאוד מרצה, אז גם לא היה לי נעים להגיד לו לא. אמרתי לו, בסדר? תספר לי קצת על הריצוי. הריצוי, היה לי ממש הייתי מרצה. לא הייתי יודע להגיד לא. לא הייתי יודע להגיד לא, גם אם הייתי סובל מזה. כל מה שהיו מבקשים ממני הייתי אומר כן. הייתי מבטל את עצמי הרבה פעמים סיטואציות מסוימות. אם הייתי רוצה להשיג משהו, הייתי עושה את הכל על מנת להשיג אותו, אפילו אם הייתי מוותר על עצמי, כאילו ממש ברמות, אני לימים הבנתי שהייתי מרצה, כי אז אם היית שואלת אותי, הייתי אומר מה פתאום, זה האופי שלי, אני באדם טוב, ככה אני אוהב. אבל הבנתי שהייתי מכל הבחינות, ממש, גם עם חברים הייתי מוותר על, כאילו מוותר על עצמי, היה לי כוח סבל, אני לא יודע מאיפה הכוח סבל הזה היה לי, כאילו הייתי מסוגל לסבול המון בשביל... שיגידו שימון אתה מהמם. כן. שימון אתה צדיק. ממש ככה, ממש ככה. זה תכונה של הרבה מכורים. כן, זה תכונה מאוד... שמון תאורות. ואז אם לא היו אומרים את זה, זה היה סוג של טינה, ותסביך, וכעס. חוויתי את זה הרבה בחיים, המון, המון טינות היה לי לאנשים שאני לא אוהב דווקא, כן? כאילו, זה היה חזק ממני, זה היה ממש חזק ממני. אני חושב שזו העבודה העיקרית שלי הייתה בשבוע. נגיע תכף לזה, זו העבודה העיקרית. ההימורים זה היה, את יודעת, זה היה... סימפטום. הקל שבהתמכרויות אצלי. היום אני רואה את זה. ואז הלכתי איתם לשחק ב... אתה אומר פה משהו חשוב. אתה אומר בעצם שכי שומעים, מאמרים או הורים של, אז שהבינו שהסמים או ההימורים זאת לא הבעיה, יש להם בעיית חיים הרבה יותר עמוקה. בטח, ודאי. אצלי הבעיית חיים היא הייתה, איך אומרים, הסיפור הגדול זה היה בעיית חיים. ההימורים, וזה היה כל סימפטום. אני מבחינתי רואה את ההימורים בדיוק כמו שהייתי רואה את הבילויים 3-4 פעמים בשבוע, או שפתאום הייתי רואה את ה... לחפש משמעות של אנשים חזקים, כאילו התמכרות ל... לריגושים. ריגושים, תלות, כל הדברים האלה, אני רואה בזה כאילו, אתה יודע, זה הולך למלא כיוונים, הבעיית חיים מובילה להמון המון, המון דברים כאלה, וזה בעיית חיים בעיקר, זאת אומרת שמהשורש, הבן אדם צריך לקבל את המענה הנכון, כי אצלנו בבית היה באמת הכל, אבל לא היה את השיחות של מדבר רגש. לבוא, לשאול מה קורה, מה אני, מה שלומך, איך הולך, איך... זה אבא שלי היה עובד, היה דואג שלא יהיה חסר כלום. אמא שלי באמת הייתה דואגת להכל, אוכל מכל המטעמים שהכל יהיה. אבל לא היה את ה... בוא נשב בבית קפה, נדבר קצת, מה קורה, מה עובר עליך. לא היה את זה. אני זוכרת שהיה לנו פסיכודרמה ביחד. נכון. על... משולי, לא? כן. תקשיב, זה אחד הפסיכודרמות הכי חזקות שהיו לי בחיים. תקשיב כמה זה היה עוצמתי, שישבנו והיה ארוחת שבת, נכון. ותיארת ארוחת שבת. נכון. אפילו שמנו מפה, כאילו, בפסיכודרמה. ואני זוכרת, כי אצלי בבית היה גם ארוחות שבת, מאוד כאילו אבא שלי מגיע מבית הכנסת, כאילו זה לא היה, אין כזה דבר ש, שזזים. כן, זה לפי הכל לפי הסדר. כאילו, אפילו לא, אתה לא חושב, זה אפילו לא היה לך בראש לא לעשות את זה. שיהיה בריא מהילדים שלי, אני 3 שנים רק דיברתי על ארוחות שבת.
היום אני צוחקת, היום אני רואה, הם באים מתי שהם רוצים, הם הולכים מתי שרוצים, אני אוהבת אותם, אוהבים אותם. נכון. אבל מצד אחד כן בית עם מסודר, עם ארוחות שבת, עם זה, ומצד שני כן היה איזשהו סוג של נוקשות, אפשר להגיד? לא יודע אם היה נוקשות, אבל היה הרבה מתח בשולחן. מתח. היה המון מתח בשולחן, כן. אני בכלל הייתי ברוב הזמן בריקוד עצמי, זאת אומרת שכל דבר היה פוגע בי, כל דבר היה, אתה יכול לקום באמצע מעצבים, כי הראש שלי בכלל נמצא, אתה יודע איך. היא חושבת על הפסיכודרמה שהילדים שלי יעשו על ארוחות שבת אצלי בבית. אוי ואבוי. למה? אולי היום לא. כן, משתדלים. כן, רק להיום. משתדלים. האמת היא, היום הם נהנים בארוחות שבת, אבל היה הרבה שנים של מתח. זה יצא חופש, צריך לצאת חופש. אז מה קורה? אתה הולך עם ההורים להמר? אני הולך איתם. כאילו בקטנה, כאילו הולכים אצלם לבית קפה. קודם כל אני הולך איתם לקזינו, נכנסים, אני רואה את כולם יושבים, משחקים, אני רק מסתכל, אני לא מבין מה, אמרתי, מה אני עכשיו אעשה? מה, כאילו מה שיחקו? קלפים, רולטה, אני שיחקתי בלק ג'ק. בסדר, ישבתי. גם הלכת ל... כן, אמרתי, אני אשים כמה שקלים, משחק בלק ג'ק, פתאום בא לי איזה מישהו מאחור, אמרתי, תגיד לי, ככה משחקים בלק ג'ק, מה אני למד אותך? אמרתי, לא, בוא. עשה לי איזה תרגיל, לימד אותי שם, רבע שעה, הרווחתי 5,000 שקל, אמרתי, חבר'ה, אני קם, אני הולך. אמרתי, לאן אתה הולך? אני יודע, אני יוצא, אני הולך. לקחתי את הכסף, זמן דימונית, נסעתי לדיסקוטק. מה אתה מרגיש וואו. מצאתי... מאמרים שזה כאילו... טירוף. מה זה טירוף? קודם כל הייתי שמח מאוד, זה עוד לא היה אנדרנלין של המאמר, כי זה היה הפעם הראשונה שלי. לא כן? היה עוד אנדרנלין. בדיוק, זה היה פעם ראשונה, אבל היה שמחה שכאילו הנה, הוא לימד אותי, יש לי עכשיו איך לעשות כסף. הלכתי עם הכסף, כל ה-5,000 שקל פירקתי בערב אחד בדיסקוטק. ערב אחד. כל מי שראיתי שאני מכיר את מלדיו, שלחתי שתייה, הם בקיצור מפרט, כאילו אני עכשיו איזה שייח סעודי שם יושב. ואני בכלל בראש, כבר יודע... מחר אתה הולך לקבל עוד 5. הולך, כן. וככה זה התחיל. אמרתי, אני אלך, ואז הגעתי לאיזה חוב של... לא מרוויח. זהו, נסגתי להרוויח, מאשר, לוקח אישורים מאנשים, מגיע ל-50, 60 אלף שקל חוב. אתה יודע, אתה אומר פה משהו חשוב על ה... הרווח הראשון של מהמר, הסכנה הכי גדולה. שזה הסכנה. אני ראיינתי פה את טל אבירם, המהמם, חבר טוב שלי, והוא הרוויח בפעם הראשונה 1,000,000 שקל. ומשם הוא הפסיד את החיים שלו. כאלה, מה שאתה לא רוצה. כן, זה נקרא מזל שמתחילים. נכון. ואז זה מתחיל הבעיה. אז זכה מזל היה בקטנה. כן, אני חושב שאם הייתי מפסיד שם איזה 1,000 או 2,000 שקל, לא יודע אם הייתי חוזר. כי הייתי מאוד פחדן לדברים האלה. זאת אומרת, הייתי, היה לך עוד את ה... יכול להיות שהייתי אומר, מה? הייתי אומר לחבר שלי, כועס עליו, אומר, מה הבאת אותי לפה בשביל לעשות 1,000-2,000 שקל? ואז הוא יכול להיות, אולי. אבל היה לך כאילו... הייתי, יכול להיות שהייתי נבהל מזה, אבל פה, באתי. ועוד אחרי זה הלכת למועדון. הלכתי, כי אני הבנתי שזהו, אני מצאתי עכשיו את השיטה. וואי, אני ממש ככה, תראי מה קרה משם, תראי לאן זה הגיע. זה חשוב. תראי לאן זה הגיע. תדע לך, הפודקאסט הזה כל כך חשוב, מסירות תודה שבאת מרחוק. תודה, תודה לך, אפרת, זה באמת חשוב, אני אגיד לך למה, מי ששומע את זה, שיבין גם, יש ילדים היום שהם שולחים ווינר, והם יכולים לשלוח ווינר ב10 שקל ולהרוויח 70, והם יכולים לשבת בסלון, והאבא יגיד להם, אללה, כל הכבוד, ספר לחבר שלו, בוא נה, הבן שלי שלח ווינר ב10 שקל, תפס 5 משחקים, בוא נה, תראה איזה ילד זה, הוא אלוף בכדורגל, הוא מבין בכל השחקנים. את יודעת, האבא גאה, טוב, זה 10 שקל, הם לא מבינים ששם זה מתחיל. בדבר הזה, ואני מכיר כאלה שהתחילו ככה והפסידו אחרי זה מיליונים, כאילו זה מתחיל בזה, וואו, ראית, הרווחתי, והאבא מעודד, הוא לא מעודד אותו להמשיך, אבל הוא כאילו מחזיק בנו שהוא מבין כדורגל. ואז שם המחלה מתפתחת. על פניו הלכתי להמר, הרבה אנשים הלכו להמר בקזינו והפסידו 2,000, הרוויחו 2,000, ובאו פעם בשנה, כי אין להם את דודה. את הדודה, ואין להם את הנטייה להתמכרות, כאילו, אוקיי, לי יש אופי התמכרותי. עכשיו, זה מופיע בהמון אנשים, אף אחד לא יודע, אבל מתי זה מגיע, כי כל עוד הוא לא ניסה, הוא לא יודע אם... אני מאוד חשוב לי גם, כי אתה גם מלווה משפחות, זה שאנחנו נדבר על זה בהמשך, על החשיבות להפסיק גם לממן את הילד המאמר. בוודאי. כי אני יודעת שאני מלווה משפחות, וזה לא תמיד פשוט להגיד לילד שיתמודד.
כי, אבל זה חשוב לי שגם נדבר על זה, כי היה גם שינוי אצל המשפחה שלך שהביאה אותך להחלמה. ברור, איזה שאלה, אחרי הרבה זמן ששילמו. אבל אנחנו נגיע לזה, כי זה נושא מאוד מאוד חשוב. מאוד חשוב. ואז בעצם אני הפסדתי איזה 40-50 אלף שקל, הייתי חייב בחוץ, ולא היה לי איך להביא את הכסף, כי המשפחה, אני לא יכול להגיד להם, לא יודעים מה זה, הם לא מכירים את זה בכלל. לא מכירים מה זה. לא יודעים מה זה, לא יודעים מה זה, ממש לא. לא רציתי לבוא אליהם, זה היה בשבילהם בום. ואז... הייתי להם בום יותר גדול. כן, ואז קיבלתי טלפון לבוא לנהל את המועדון בארצות הברית. נסעתי לארצות הברית. ויש לך חוב. יש לי חוב. כן, יש לי חוב פה בארץ. אבל הם לא חס וחלילה שוק אפור עוד וזה. חלק מהם שוק אפור, אבל הם לא... לא הרביצו לך או משהו. מה פתאום, ממש לא. הם פשוט אמרתי להם שחכו, כרגע אין לי. חכו, חיכו. חיכו? כן, חיכו. אמרתי להם חודשיים, שלוש, לא ניבלו מזה. ידעו את הילד של מילה. במקרה זה אנשים, כן, זה גם שהכרתי מעבר, לפני, שהיו מבלים איתי וזה, אז הם כאילו הבינו שאולי אני צריך לידי משהו וזה, הם לא הבינו שזה לאימורים. מבינה, לקחתי מהם ושילמתי את האימורים, אבל הייתי חייב להם. שילמת לאימורים. אימורים, כן, אבל הייתי חייב בריבית. איתם לא התעסקת. הייתי חייב בריבית, כן. אוקיי. אז נסעתי לארצות הברית, המועדון בסוף לא יכל להיפתח, היה שם איזה בעיה עם ה-FBI. איפה? בפיטסבורג. שם הייתי אמור לעבוד. איפה זה פיטסבורג? פיטסבורג זה בארצות הברית, זה לא רחוק. זה בין קליפורניה לניו יורק, זה ככה באמצע, פחות או יותר. כן. חור. כן, לא הייתי שם, הייתי אמור להיות שם. אוקיי. ואז הייתי בלוס אנג'לס אצל חבר, ומשם, אני לא, כמובן לא אזכיר שמות וזה, אבל משם אני נסחפתי קצת, אני ראיתי את מה שקורה שם מסביב, ביפרים, מכוניות, ביזניסים והכל, רציתי להיכנס לעניינים, לא נתנו לי. מה, בברלי הילס? בלוס אנג'לס, בוואלי. בוואלי, כן. ושם, ממש, החבר'ה לא רצו לתת לי להיכנס לעניינים. עניינים פליליים. כן, הם אהבו אותי ממש, הם מכירים אותי עוד מארץ, לא רצו. אבל אני הייתי אובססיבי, קרצייה. ממש קרצייה, רציתי להיכנס. נכנסתי לעניינים, ויאללה, התחלתי לחגוג ולעשות מה שעשיתי. כמובן שישבתי על זה בצוהר, נשפטתי 4 שנים, ישבתי 3. איזה ביזנס? עסקאות של סמים, אקסטזי. אבל אתה לא משתמש בחומרים. שום דבר, כלום. אצלך זה הימורים. אז כלום, כן? אז בלי שאחרי זה עשיתי כל מיני ניסויים. איך זה להתאפס בארצות הברית? לא נתפסתי שם. באתי לכאן לארץ, אחרי שנה שהפרשה הסתיימה, עצרו אותנו, כי עשו לנו, עשו סוג של... ממש מעקבים, עד שלא גיבשו תיק, ואז עצרו את כולם ביחד. כאילו אתה בא לארץ, חושב שהכל נגמר, כן. מבסוט, אבא ואמא לא יודעים כלום, משפחה כלום. נורמטיבית. שום דבר, לא יודעים שום דבר. כלום. היחיד שחשד שיש משהו זה אח שלי, והוא... לא הקשבתי לו שאמר לי, אם אתה עושה משהו לא בסדר, תירגע עם זה. אמרתי לו, אתה סתם חי בסרט, אתה לא... חי בהזיות והכל. אז בלי שכל מה שהוא אמר לי בחיים בסוף יצא נכון, כל מה שהוא אמר יצא בדיוק כמו שיצא. ואז כמובן שבאתי לארץ ועצרו אותי, אז בלי ששם כבר עוד פעם ראיתי החיים הטובים וריגושים וממש לא בשביל הכסף. נכון שהיה לי איזה מטרה להחזיר את החוב פה. החזרת? החזרתי, כמובן שהחזרתי, אבל לא התעשרתי או זה, כי הכל הייתי בשביל הפן. זה מה שחיפשתי, פן, ריגושים, בחורות, יציאות, בילויים, לטייל בעולם. מה זה, אנדרנלין? אנדרנלין, אנדרנלין. כן, ממש, אנדרנלין, שם זה כבר שם, זה ממש, הכל תמיד היה המשמעות. מה זה המשמעות? המשמעות, פתאום לבוא לארץ, להיכנס למועדונים, כל מקום שאתה בא, לא לוקחים לך כסף, נשים אותך ככה, פורסים לך שק. ממש ככה, אני הייתי מכניס אנשים, היה כאילו סוג של... עוד לא מתחתן. אין אישה וילדים. לא, לא, עדיין לא, אני... איפה אתה מרצה את העונש מאסר? ככה, קודם כל נעצרתי, הייתי שנה בג'למי בקישון בניהול תיק. וואו. שנה, זה היה להיות ביתה. ביתה שנה, חצי שעה ביום טיול, כל השאר ביתה סגור. איזה טראומה. טראומה קשה, מאוד. ברוך השם שנפלתי שם עם אסירים שעזרו לי מאוד מבחינה נפשית. נפשית? כאילו. כן, שמנוסים, כבר שהיו כמה בנגלות. כן. אחרי זה נגמר המשפט, אז נשפטנו, הלכתי 3 חודשים ברמלה למיון, ואחרי המיון סיימתי בצלמון, בצוהר ליד בוריה. יפה.
כן. יש שם שיקום דווקא, ממש יפה. כן, כן. שם הגעתי, הייתי באגף נקי, כי לא היה לי סמים, לא משתמש, לא כלום. לא מכיר את התוכנית 12 צעדים שם וזה? לא עשו לך עבודה? לא, אני הכרתי את התוכנית דרך איזה חבר שהיה פעם משתמש, היום הוא נקי, והכרתי דרכו קצת, אבל אף פעם לא לעומק. אוקיי. 12 צעדים, תמיד שמעתי ככה, אבל לא לעומק. ואז שם, לפני חודש, לפני שאני משתחרר, ישבתי עם חבורה של, חבורה קפקזית, כאלה חבר'ה חמודים שהיו איתי שם, שאכלנו, שתינו, ושחקנו ששמש. חודש לפני שאני משתחרר, הפסדתי 70,000 שקל בששמש. בתוך הכלא? בתוך הכלא. וואו. יצאתי משם כבר... מה עובר בראש, כאילו זה אי שפיות על מלא? לא עובר כלום? לא עובר כלום. מהדיכאון, אני כבר בכלא, אז לא, זה כבר לא היה דיכאון, זה היה חודש לפני שאני משתחרר, כבר הרגשתי טוב, הרגשתי שאני כבר הייתי אחרי חופשות בחוץ, אחרי הכל, כבר הרגשתי טוב. אבל הערס העצמי, כשאני מרגיש טוב, אני עושה הרס. כשהייתי בדיכאון, לא הייתי משחק. ודוגמה, אם הייתי במעצר, שהייתי בה בתקופה קשה, הדיכאון שלי לא היה שאני במעצר. הוא היה לחשוב על ההורים שלי בחוץ. שם לא הייתי משחק, אבל כשהרגשתי שהסוף מגיע, הערס העצמי נתן לי לשחק איתם, והייתי מסיד יותר, אם לא היה בא איזה אסיר והפך את השולחן, ואמר, שימון, אתה מסיק לשחק, אני לא נתן לך לשחק יותר. אתה עומד להשתחרר, אתה רוצה להרוס את החיים שלך? לא נתן לי. העיף את השולחן, זה רק שאני מצשש ויש בפנים, לא הסכים. שמר עליי, בקיצור, הוא ראה את זה ברגע האחרון, אם הוא היה רואה את זה בהתחלה, הוא לא נתן לי, אבל אני, יאללה. יצאתי 70,000 שקל, יצאתי החוצה, כמובן ש... איך משלמים לקפקזים? מניפולציה לאבא שלי וזה... מה זה מניפולציה לאבא? כאילו, היה לי חוב לפני הכלא, שכחתי לסגור אותו. מה לעשות? מאמר, שקרים הם בלי סוף. שקר על אבא. מה עובר שמשקרים על ארבע? המחלה... לא רואה בעיניים. לא רואה בעיניים. היא לא רואה בעיניים. החזרתי להם את זה בטיפין טיפין, הם לא לחצו עליי, אמרו לי מתי ש... איך שיצא לך, הם היו ממש, באמת. ההורים או הקפקזים? לא, הקפקזים, ממש לא לחצו. מתי שיהיה לך וזה, אבל אני לא, האגו שלי, מה פתאום, אני חייב. סגרנו את זה מהר, יחסית. ואז, בקיצור, יצאתי מהבית סוהר, הייתי בבית סוהר במערבות רגשית עם מישהי. כאילו, מפני שנכנסתי לבית סוהר, לקראת סוף המאסר קצת היה איזה... כאילו, מהבחינה שלה קצת איזה סוג של היעלמות כזאת. כשיצאתי, קבעתי איתה והבריזה לי, כן. חוויית נטישה. חוויית נטישה כזאת, והתקשרתי לאיזו ידידה טובה, שאם יש מקום לבלות, אני חייב לבלות. אמרה לי, וואלה, שימון, השתחררת, וזה כן, יש איזה מקום, יש איזה אנגר פרטי, עושים שם מסיבה פרטית, בוא אליי, תיקח אותי, ניסע. תראה, יאללה, אני בא. סעדי, לקחתי אותה. זה גם טיקט לילד טוב ירושלים, אהוב, חביב על הסביבה, לצאת בחור צעיר עם טיקט של אסיר משוחרר. זה משהו מאוד טראומטי. כן, ממש, לא נתתי אפילו זמן, שבוע אחרי שחרור. להכיל את זה, כאילו, רק רגע, תנשום, תרגיש מה קורה בחוץ. ישר חיפשתי את זה, ובבילוי הזה הראשון אחרי הבית סוהר הכרתי את גרושתי, את אשתי. הכרתי אותה, היא... היה לנו קשר מאוד טוב, חברי, לא היה רגש או משהו. אבל היא הייתה התרופה שלי למערכת יחסים הזאת שהייתי מאוהב בה. באהבה השנייה שלי, לא בזה. היינו ביחד, אחרי חודש נכנסה להיריון, אחרי שלושה חודשים כבר הייתי מתחת לחופה. אצלי הכל מהר, אתה יודע, סוגר אולם, צלם, די-ג'יי, אין, יש כאלה, הם כותבים תאריכים, אוגוסט 2025. אצלי לא היה ככה, אצלי הכל היה מעכשיו לעכשיו. מרמר, צריך הכל כאן ועכשיו. ממש ככה, היו אומרים, תגיד לי איך אתה עושה את זה, מה, תיק, תק, תק, בום, הזמנות, יאללה. אז מישהו, אם זה היה לפני הכלא, היו לי, יחד יביא 1,000 מוזמנים, אבל ככה הבאתי 500, כי רק השתחררתי, אז הרבה כבר שכחתי מהם, היה ניתוק. חתנתי, הבאתי כמובן בדרך 3 ילדים מקסימים, שתי בנות ובן. אבל בגיל 31, אחרי ששחררתי, פתחתי חנות דגים. חיפה מאוד מצליחה. חנות דגים? כן, עד היום היא החנות הכי חזקה בחיפה, עד היום, דרך אגב. איך היא נקרא? דג ברשת. דג ברשת, של חברים טובים שלי שעזרו לי, נתנו לי את השם, היה להם רשת של חנויות, אמרו לי, קח את השם, תפתח. אני פתחתי את החנות, החנות עבדה 3 שנים, הייתה אצלי.
שנתיים אני עובד, מרוויח, לא מאמר, תוך כדי אני גם מאמן כדורגל, רכז של איזה ליגה אזורית בכדורגל, הכל, פתאום הכל טוב לי, ואז באה השנה השלישית, ההרס העצמי עוד פעם נכנס. נסעתי, התחלתי להמר בבטים, בקטנה, אז קיבלתי טלפון מהבנקים של הבטים, שהם לא מוכנים לקבל בטים ממני יותר, רק אם אני שולח להם בפקס, כי הבטים שאני שולח הם לא הגיוניים. שזה אומר? שהם, שהם רק פסיכופטים מאמרים ככה, כאילו, אנחנו לא רוצים שתגיד לנו שבסוף טעית, כאילו, שזה לא ככה שלחת. אנחנו רוצים שתשלח הכל בפקס רשום. שימון החכם הולך לגרנד קניון בזמן שהחנות עובדת, משאיר את הפועל, קונה פקס. ויאללה. טק, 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 מאמר. בהתחלה, עוד פעם, רווח של איזה 20 אלף יורו, נגיד, בכדורגל. לוקח את הכסף, התקשר אליי, אומר להם, תסדרו לי איזה דיל, אני רוצה לנסוע לחול עם עוד חבר, בא לי איזה שבוע הונגריה, משהו, עם קזינו. אמרו לי, איזה דיל, איזה בטיל, שלח אותך בחינם, מה קרה לך? הכל חינם מתקבל. חציס טיסה, מלון, חמש כוכבים, אירוח, נעה, מונית, אבל תקף אותך, תחזיר אותך, כן. אמרתי להם, יאללה. נסעתי לשם. אתה יודע, זה כמו שליוויתי איזשהו בחור, שכל הזמן ה... הימורים באינטרנט, הם ממשיכים להתקשר. מה העניינים? מתי, מה קורה? יש משחק? יש משחק כדורגל? רוצה להאמן? לא מרפים. כן, ממש לא. ממש סירוס. זה יאומן. נסעתי לשם. הפסדתי את הכסף שהרווחתי והפסדתי עוד 100 שקל באישור. תראי כמה כוח יש למאמר. אני רוצה להגיד לך, אפרת, אם הייתי רוצה להוציא כסף ממישהו, הייתי יכול להוציא כל סכום מהבן אדם הכי קמצן בעולם. מהכי קמצן, זה הכי ברזלן שלא משחרר, אם הייתי רוצה, הייתי מוצא ממנו כסף שהייתי בהתמכרות שלי. איך? איך? מניפולציות, הבטחות, אבל פנטזיות הייתי אומר. זאת אומרת, אם יש פה הורים ששומעים ויש להם ילדים מאמרים, והם אומרים, תחסה לי את החוב, או תקנה לי אוטו, ויהיה לי עבודה, וזה, מה אתה אומר להם? בולשיט. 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 לא להאמין. לא להאמין בשום פנים. ולא לתת כסף. לא לתת כסף, זה האסון הכי גדול. זאת אומרת, לתת להם לעבוד 30 שקל לשעה? לעבוד, להביא הכל, לא לתת, לא הכל לתת ככה, גם ילדים נורמטיביים, גם נורמטיביים. אני מדברת על ילדים כאילו כן, שהם כביכול משפחה יש הכל, אתה אומר להחזיק את הגרופים. נכון, בדיוק. אתה תעבוד, תרוויח 50, אני אעזור לך בעוד 20. אבל לא הכל אנחנו, לא הכל אנחנו, זה משם, משם מתחילה הבעיה. ואז בעצם שם בקזינו הפעלתי את כל האנשים בארץ שמתעסקים באישורים. הם התקשרו לבעל הקזינו שישר לי עוד כסף. לא עזבתי את הקזינו עד שנתנו לי עוד כסף. הגעתי לארץ מפורק. מה אתה חושב שאתה בטירוף? כאילו מה? שאני הולך להחזיר את זה, לא יעזור כלום. אני לא עוזב את המקום עד שאני לא מחזיר את הכסף הזה. ומפסידו עוד ועוד ועוד. מפסיד. עד שעצרו אותי. אני אם לא היו עוצרים אותי, הייתי מגיע לכל סכום. עצרו אותי ב-100,000. אשראי. הבינו ש... הבינו שאני כבר איבדתי את השפיות בו. הבינו, ראו את זה. הגעתי לארץ, ישר מכרתי את החנות דגים לחברים שלי, אמרתי להם, יש לכם 10 דקות להיות. או שאתם אתם קונים, או שאני מוכר את זה למישהו אחר. גם משפיות. משפיות. אמרו לי, לא, אל, אנחנו נעזור לך, אל תמכור. אמרתי להם, אם אני לא אמכור, אני תוך חצי שנה, תוך חודש, סליחה, חייב לכם 500,000 שקל על דגים, אתם לא תקבלו כסף, תבואו, תקחו, אני נפלתי, תעסקתי. כמובן שבאו, קנו, אחד השותפים מהשתיים שהוא חבר טוב שלי, הלך לאבא שלי לספר לו. אמר לי, מה אכפת לי? כאילו אמר, אני מצידי שאני אפסיד את שימום אותו חבר, אני לא אספר לאבא שלו הכל. בא, פתח לאבא שלי את כל הסיפור. ואז נהיה קצת בלגן שם, כמובן, עוד פעם עזרה מהמשפחה, כיסוי חובות, אבל זה היה בגיל, בוא נגיד, 33, וזה עד גיל 46 המשיכו עוד סיבובים. מגיל? מגיל 33 שמכרתי את החנות, נגיד. כן. אוקיי, אחרי שפתרנו את הבעיה, ואני נשוי, ואני תוך כדי מביא ילדים והכל, אני עדיין המעגל האימורים. כל כמה שנים אתה עושה פיגוע? יופי, כל שנתיים. שנתיים מפסיק, שנה, חודשיים, שלוש מאמר, אבל עכשיו את יודעת מה הדבר... אבל עושה פיגועים. פיגועים, אבל מה הדבר המדהים? וההורים מכסים. בדרך כלל כן. הדבר הכי... מפליא פה, שהוא בעצם, מפה אפשר להבין כמה התמכרות היא חזקה, זה שכל פעם שהייתי מוצא תחליף, הייתי נרגע מההימורים. מה זאת אומרת? כאילו, היה לי שנתיים אתר כדורגל, אתר ספורט, שהייתי מסקר משחקים, ממש עושה רעיונות עם שחקנים, הכל. בשנתיים האלה לא נגעתי בהימורים. היה לי משהו שמילא אותי. היה לי משהו
שם, נתן לי משמעות. אבל אתה לא הולך לעיני ומקבל טיפול וזה. לא, למה? אף פעם הלכתי לפסיכולוגים, מה אף אחד לא עזר לי. פסיכולוגים, אבל לא מישהו שמבין תוכנית. לא, לא היה, כאילו, לא חשבנו על זה אפילו. לא הלכת למרכז גמילה או משהו? כלום, שום דבר. הפעם הראשונה, שזה בגיל 46, שכבר הגעתי למצב שהייתי, אפילו 45, לקראת 46, שהייתי במצב שאני כבר מרוסק נפשית לגמרי, די, ממש מרוסק נפשית. מה היה שונה הפעם? הפעם היה שדי, ראיתי שכבר אני מאבד את זה. אני מאבד את השפיות שלי, אני כבר מרסק את המשפחה, אני כבר הולך לנוסע לאחותי לתל אביב, אני מתמוטט שם, אני לא מצליח לדעים. אני מרגיש שאני לא יכול יותר, די. ואז אני ואחותי יושבים באיזה בית קפה ומחפשים מישהו שמתעסק בהתמכרויות. מחפשים מישהו. היא אומרת, בוא נלך למישהו. זאת אומרת, מגיל 33 עד 46 אתה הולך לפסיכולוגים שלא מבינים בהתמכרויות? כן, אני אומר לך, הייתי הולך לפסיכולוג, יושב איתו בקליניקה ויש לי אימור שרץ. אני מבינה? הוא לא זה, הוא מנסה לדבר איתי לנפש, אבל הוא לא מבין את ה... הוא לא מצליח. זה קורה הרבה, אתה גם ליווית איתי בשנה הראשונה של פוסט-טראומה. שהם מגיעים מתודלקים, ואתה רואה אותם, הרבה פעמים אני עובד בבית מאזן, שמקבלים חיילים, שהם עוברים טיפול 4-5 שנים עם פסיכולוגים, תוך כדי זה שהם משומשים. כן. ואתה אומר, מה קורה פה? קורה לי, מגניני כגם. כל הזמן. קורה לי. זה כאילו, מה עובר עליכם? נכון, איך אתם יכולים לטפל במישהו שהוא מתודלק בלי הפסקה, ולא להגיד לו, לך ל-NA, לך למרכז גמילה? איך אתה יכול להיות עם מישהו מתודלק? לא היה לי זה, מבינה? מבינה מה קורה, לא היה לי זה. ואז שהכרתי, ותראי את ה... זה כאילו אלוהים מכוון הכל. מה היה המכה האחרונה שעשית? הפיגוע האחרון? הפיגוע האחרון שהיה זה כשאחרי שהפסקתי עם האימורים, ניסיתי להיכנס, אני לא אכנס לפרטים של העסקה, ניסיתי להיכנס לזה עסקה שהיא לא הכי חוקית. עוד פעם. כן, לא שמים או משהו. לא הכי חוקית, כאילו, מבחינת הזה, ו... משכנתי את הבית שהיה לי. היה לי בית בחיפה שקיבלתי בירושה. כאילו, הוא היה של אחותי, העבירו את זה אליי, ואחותי לקחה בית במושב, ונתנו לי את הבית, מתנה, נתנו לי את הבית מתנה. כאילו, נתנו לי, אמרו לי, קח בית, שווה מיליון שקל מתנה. עכשיו, שמו לי הערת הזרה שם. אז הייתי בדיוק ממש ממש על התפר בין... מפסיק, כאילו, בין ההתמכרות להחלמה. ממש על התפר. ושרציתי למשכן את הבית, כדי לקבל הלוואה למה שרציתי לעשות, ראיתי, אמר לי, אבל למה לא כל משקיע שערת הזרה? מה, עכשיו, מחור, בא למשפחה, במניפולציה רגשית. מה, אתם נותנים לי ירושה... גיל 45, כבר לא ילד. כבר לא ילד. מבינה שההתרסקות שלי כל כך הרבה... המחלה כל כך הרבה שנים ליפתה אותי. אני בא למשפחה, אני אומר לאבא שלי, תגיד, אתה שם לי ערת, אתה נותן לי בית, אתם נותנים לי ערת הזרה? כאילו, אתם לא מאמינים בי? קחו את הבית, מי צריך את הבית? זה או שיש שלי נקי, שלא יהיה הערת הזרה, או שקחו את הבית, אבא שלי אומר, תגיד לי, מה אכפת לך? תרצה למחור, לקנות במקום אחר, אני איתך. עזוב את הערת הזרה, מה זה מפריע? זה שמנו בשביל הביטחון שלך. לא, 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 תוריד את הערת הזרה, עשיתי לו מניפולציה שבוע, הביא את העורך דין, הוריד את הערת הזרה. עשית את הבית? והבית בסוף, לקחתי הלוואה, משכנתי, מה שעשיתי נכשל, כמובן, מה שרציתי לעשות. נפל, לא הצליח לי, ואז הייתי צריך לשלם את הריביות, עד שמחרתי את הבית, לבינתיים הריביות עלו, הלך הבית. מחרתי את הבית, החזרתי את החובות, הלך הבית. עכשיו לך תספרי את זה. מפה התחילה ההחלמה שלי, אני אגיד לך איך זה התחיל. לך תספרי את זה, עכשיו אני אומר, מה, יחשבו זה באימורים, והבית באמת לא הלך על אימורים, אבל הוא הלך על משהו שהוא היה אימור מבחינתי עסקי. לא אימור ממש כדורגל, מבחינתי היום אני מבין שזה כאילו אימור לכל דבר. אז מה אני עושה כאילו? הלכתי לאבא שלי למשרד שלו, יושב איתו ככה, כמו שאני יושב איתך ככה, ואני לא יודע מה אני עושה. הוא מדבר איתי רגיל. מה העניינים? אני אומר לו, אבא, תשמע, אני... הסעתי את הבית, מכרתי את הבית. הוא אומר לי, מה? אני אומר לו, מכרתי את הבית, אני הייתי ככה וככה. למה מכרתי את הבית? ואני אומר לו, למה? מכרתי את הבית. והוא שתה קנייה, ופתאום פרץ בבכי וקם, שבר עליי כמעט כל המשרד. קילל, זרק עליי דברים, משהו בחיים לא עשה. התרסק, אני פחדתי שיקרה לו משהו. עכשיו אין אף אחד במשק, אף אחד, אמא שלי באיזה טיול,
אחותי בתל אביב, אח שלי בעבודה. הוא במשרד, אני כולי רועד, ברחתי משם, התקשרתי לבת שלי. אז הייתה בת 17. השתמשתי בבת שלי, כאילו. לא, לא, כמה זה השתמשתי? ידעתי שהבת שלי תוכל לעזור לי פה, אין מי שיעזור לי. בן שלי היה בישיבה, אז אמרתי לה, שירי, אני חייב אותך. ככה וככה וככה וככה. אמר לי, אבא, בוא, בוא תיקח אותי. באתי, לקחתי אותה, שמתי אותה אצל אבא שלי וברחתי. היא הייתה איתו, עד שהוא יירגע, חזרתי הביתה, ומשם, שלושה חודשים, המשפחה נתקעה איתי קשר, לגמרי. לא דיברו איתי בכלל, חוץ מאחותי, דיברה איתי בטלפון. הילדים, ביקשתי מהם לא לבוא, להישאר אצל אמא שלהם, אני כבר קרוש. חוץ מהבן שלי, אורי, שבא מהישיבה, אז הוא בא, כן. הייתי בבית שם לבד, שלושה חודשים, קוטג' ולחם במקרר, חברה מביאה לי מדי פעם קופסת סיגריות, כי בבצוער התחלתי גם לעשן סיגריות, אז כבר המשכתי עד היום. ואז הייתה מביאה לי סיגריות, שלושה חודשים אני מנותק, שלושה חודשים שאני יושב בתוך הבית, ואני מנועל על קוטג' גבינה ואסיבלים, ואליומים, כדי לא יכלתי. לא רוצים לדבר איתי במשפחה, לא רוצים כלום, ואני בכלל נמצא עם... עוד חובות בחוץ, עוד נשאר לי חובות. אחרי שלושה חודשים כמעט הם באו לבקר אותי, שאני תוך כדי בדיכאון, ממש יושב בדיכאון בבית, ומדי פעם ככה בלילה שאף אחד לא זה, הולך לים, עושה הליכה בים וחוזר. הייתי חייב כספים בחוץ. מה עובר בראש? עובר בראש שאני אומר לעצמי זהו, או שאני אומר את האמת לכל אלה שאני חייב להם, או ש... אין לי מה לחיות את זה. נסעתי לים, עשיתי רשימת תפוצה של כל אלה שאני חייב להם כסף. שלחתי להם הודעה ברשימת תפוצה. שלום לכולם, אין לי שקל לתת לכם. יש לכם שתי ברירות, או להמתין או לבוא לים. אני בחוף, אני במבצר בעתלית בחוף. אני פורס את הידיים, את הידיים, מוסר את חיי אליכם, מבטיח לכם שאני לא מתלונן על אף אחד, אני תעשו מה שאתם רוצים. אין לי ברירה אחרת, אני אומר להם. זה הכנות שלי. כנראה שאלוהים נכנס שם בתמונה. כל ההודעות מהם היו הודעות של בני אדם. אני מבין היום שזו העבודה שלהם. אני לא בא בטענות לאף אחד. זה עבודה, אף אחד לא מאיים עליך לבוא לאמר, ואף אחד לא מאיים עליך תלווה בריבית. בסדר? זה הכל מתחיל בנו, הכל נגמר בנו. כולם שלחו הודעה, אחד רשם מתי, אחד שני רשם אנחנו נחכה, אחד תשיעה תגזים, אני לא טיפוס כזה, כל אחד רשם ו... רובם היה להם חנה משותף. אין לנו בעיה לחכות, רק תבטיח שאתה יותר לא מאמר. כי אם אתה מאמר, אנחנו רוצים את הכסף היום. ואני ידעתי, המודעות שלי שזהו, אני יותר לא מאמר. ידעתי, עוד לא התחלתי טיפול. אבל ידעתי שאני לא מאמר. הגעת לתחתית. הגעתי לתחתית. אבל לפני שהגעתי לתחתית הזאת, כן היה לי מטפל שעושה לי גמילה ביתית. זה, בזכותו הפסקתי לאמר. באמת? כן, אבל... בתוך כדי תנועה איתו, עשיתי את העסקה הזאת שיצאה לו לטובה בסוף, אבל הוא טיפל בי, הוא גם מישהו מעתלית, NA, נקיש 30 שנה כמעט. והוא מלווה אותך. כן, אלי קרייף, אולי אני מכירה, אני לא יודע, בחור מאדם זהב, מאדם שעזר לי מאוד, עד היום אני לפעמים בקשר איתו. ואז כשאני בבית שם, שנפלתי נפשי, פיזית, רוחנית, הגעתי לבית החולים כמה פעמים, חשבו את כפי לב, זה היה חרדה. ואז אני יושב ככה בבית, ואחותי מתקשרת אליי. היא אומרת לי, תשמע, יאיר כספי, היא למדה אצלו. היא המליץ שתלך לדוקטור אברהם מזרחי. אמרתי לה, מה הוא יעשה? תלך לפגישה. קבעתי פגישה, פגשתי את שי, שי המקסים, כן, שי. ישבתי איתו בפגישה הראשונה, הלכתי, אבל אני... מחור כמו מחור, אני רוצה את הקודקוד. מבינה, לא מספיק לי, כאילו, לא מספיק לי המלאכים, אני רוצה את אלוהים. עד שלא הגעתי לפגישה עם אבי, שם פתחתי הכל, דיברתי איתו, כמובן נרשמתי לצעדים. מהצעדים נרשמתי לשלוש שנים. ושם העבודה שלי התחילה, אפרט שם הבנתי בדיוק כמה אני פגום, כמה פגמים יש בי, כמה דברים, כאילו... הכרתי בעצמי שלא חלמתי שיש לי אותם, כאילו. כמו מה? כמו, אם פעם מישהו היה אומר לי שאני אובססיבי, הייתי יכול להיות שנתיים לא לדבר איתו, לפתח עליו ים תינות.
ים תינות. אחרי זה עם הדרך הבנתי שאני לא אובססיבי, אני אבא שלא אובססיבי. ממש. ומה זה בא לידי ביטוי? יש לנו, בזמן עכשיו אני רוצה לדבר על הגאולה. יאללה. על הגאולה שלך. איך החיים השתנו עם ההחלמה? וואי. קודם כל, בעצם אתה אומר כאן משהו מאוד חשוב, ההחלמה שלך הייתה בזה שההורים שלך אמרו, נגמר. כן, ממש, הם באו אליי בסיבה. באו אליי הביתה אחרי השלושה חודשים האלה, ופה כבר הבנתי. הבנת. הבנתי שזה נגמר. הבנתי מכל הבחינות שזה נגמר. ראיתי גם, ראיתי שם אנשים שדי. יפת אותם. די, די, לא יכולתי. האמת, אני גם כבר הייתי, הגעתי למצב. אם הגעתי למצב של 20 מיליגרם ווליום ביום, הרגשתי שהנפש שלי לא עומדת בזה. הרגשתי שאני לא מסוגל יותר. אני הולך לאבד הכל. היה פה איזו קנייה אמיתית. היה פה, היה פה. את יודעת, אני אומר, עד שלא מעלה לא מגיע לתחת... היה פה איזו קנייה, היה פה איזה רצון שלי לעשות דרך. היה. כשאני באתי למכללה, עבדתי. פה התחילה הגאולה בעצם. הגאולה התחילה מהקרקעית שבקרקעית. ואתה משנה את העסק. אתה בסך הכל התחלת באותה תקופה עובד בבננות עם אבא. אז אותה תקופה עובד בבננות. גם נפרד כלכלית ופורס כנפיים, ופותח, כן. בהתחלה כן. עובד בשביל, אמרת לי, 40 שקל לשעה. קודם כל, תקופה לא עבדתי, אחרי זה הכי לעבוד אצל חבר בחומרי בניין, עבדתי אצלו בסכום מינימום הזה, עבדתי מאוד קשה, אבל היה בזה המון יתרון, לשבור את האגו קצת, כן לעבוד עם בגדי עבודה, כן שאנשים שמכירים אותך, יראו אותך עם דגמח ובלנסטון, על מלגזה ומחפרון. ועם סיד על הראש. בהתחלה היה לי מאוד קשה. לימים התחלתי ליהנות מהעבודה גם. פתאום התחלתי ליהנות מהעבודה. והסיבה שעזבתי שם זה פשוט מאוד כי זהו, כבר הגעתי לסוף הלימודים. כבר ראיתי את עצמי איזה כיוון אני הולך. והיום יש לך, ברוך השם, קליניקה מצליחה. כן, כן, שאתה מהבוקר עד הערב מלווה אנשים בתחום ההתמכרויות, במיוחד גם בהימורים. אני הייתי אמיץ. אני לא יודע אם זה כל כך אומץ, כל מה שעשיתי בחיים, והיה לי סוג של כזה, כאילו, אני זורק את עצמי לים. אז טוב שלפחות גם בהחלמה זרקתי את עצמי לים. זאת אומרת, שסיימתי את הלימודים, אמרתי, שמעון, תקשיב טוב, אתה כל החיים שלך התאבדת על כל מיני דברים, ותראה להן הגעת, התרסקת בכל המישורים. תתאבד על ההחלמה, תתאבד על זה, לך תעזור לאנשים. אני זוכר שקיבלתי את התעודה של הפסיכותרפיסט, מאותו יום שקיבלתי, חודש ימים קדימה, העליתי לפחות 15 פוסטים בפייסבוק, באינסטגרם. הייתי כותב, יוצר, הכל. אני אומר לך, זה לא יאומן. אני חושב שיש אנשים שלוקח להם שנה, שזה יקרה. בחודש וחצי ראשונים אחרי תעודה כבר היו לי 6 מטופלים. הייתי מקבל אותם אצלי בבית, בהתחלה לקליניקה. עכשיו, כשהם היו באים אליי הבית, זה היה טקס. הילדים, אל תבואו בשעות האלה, ניקיון, שטיפה, נרות, זה, זה, זה. עכשיו, אי אפשר, זה בתוך בית, זה לא הולך. ואז בניתי, אמרתי לאבא שלי, אמר לי, קח מקום, תעשה מה שאתה רוצה, תבנה. בניתי שם קליניקה יפה, מאוד מאוד ליד עצים, ממש... ליד מטעי בננות? כן. איזה יופי. ממש, מנגו, בננות. ובאללה, התחלתי לעבוד, ברוך השם, באמת, תעסק בהחלמה כל הזמן. בעצם אתה לוקח את הדרייב של הטירוף של המחלה להחלמה. עד הסוף. איזה יופי. עד הסוף, ואני... אתה בן שלך עוד בישיבה? לא, הוא לא, הוא דתי, הוא שומר, אבל הוא לא בישיבה. הקורונה, עשתה קצת שם איזה בעיה. חזר הביתה. ועד היום אני, עד היום אני לא מוותר לעצמי. אני עדיין בזה, אני הולך ליערה פעם בשבוע, פעם בשבועיים. אני לא, אני מטפל בעצמי גם. מכל זה שאני, זה, אני הולך לפגישות לעצמי. אני לוקח מטופלים לחדרים, ל-NA, ל-GA. מה שלא הכרתי בתור מחור, היום אני מכיר בתור מטפל. ממש. לוקח אותם, אני בתקופה, בשנה האחרונה גם כתבתי חיזוק יומי כל בוקר. 365 יום הבטחתי לעצמי שאני כותב חיזוק יומי ומפיץ אותו. איזה יופי, לא שלחת לי, תשלח. זהו, אני, הוא פשוט הייתי עושה קבוצות, את יודעת, של הלימודים, בפייסבוק, באינסטגרם. תכניס אותי בוואטסאפ. אני אכניס אותך, אני אשלח את זה. אם אתה רוצה גם, פה בפודקאסט, אנחנו נכתוב את החיבור לקבוצות האלה, אולי אנשים ירצו להיכנס. אפשר, למרות שעכשיו אני הולך לצי ספרון על זה. מדהים. ספרון של 365 יום, זה יהיה חיזוק יומי, ממש כל בוקר הייתי כותב, כל בוקר, כל בוקר, אמרתי, אני מסיים 365 יום, משהו שבא ממני, אני אתחבר, מה שבא לי, שזה אני כותב, משהו שהוא שיהיה מתאים לכולם, כאילו, לא, אבל זה מהמקום שלי. נתן לי המון כוח, המון דרייב. מדהים. המון דרייב. ואם אנחנו כבר אנשים שסובלים מהתמכרויות, או שמישהו במשפחה שסובל וצופה בנו, אני חושב שה...
הנושא הזה צריך לשים עליו דגש מאוד גם למשפחות. המשפחות מאוד מאוד זקוקות לליווי, כי יש פה הרבה טעויות, לא בכוונה, לא מראות או מי ידיעה, הם לא יודעים. המשפחות, יש להם חלק נכבד בהזנת המחלה. ממש, וכשבא בן טופל לתהליך, המשפחה צריכה להבין שהיא חלק מהתהליך. מה זאת אומרת, הן מזינות? הן מזינות, הן מזינות, קודם כל, אם זה מדובר באימורים, בזה שהם פותרים כל פעם את הבעיה ומשלמים כסף. הן מזינות בהתנהגות, בהתנהלות שלהם מול אותו ילד, כי אתה יודע, מכור בתוך בית, שאתה בא אליו כל הזמן בביקורת, שיפוטיות, אתה מזלזל בו והכל, אתה מכניס אותו לפינה לא טובה. המשפחה צריכה ליווי, חסרת אונים, היא צריכה ליווי, ועד מה קורה? נכון, קשה מאוד להגיד למאמר שבא, שיש לו 300 אלף שקל בחוץ, להגיד למשפחה, עד שלמו. האינסטינקט הראשוני אומר להם, נו, אבל יארגו לי את הילד, אבל זה כבר פעם רביעית שאתם משלמים את ה-300 אלף האלה. מתי יהיה הסוף? מה יהיה בסוף? בסוף גם לכן ייגמר. צריך לעשות פה איזה סדר בעניין. הרבה פעמים גם משפחות, המחור או המחורה, יש מניפולציות, אמרת לי ככה. ממש. מניפולציות, המטפל עשה, זה לא בסדר, המרכז מילה דפור. כולם לא בסדר. כולם לא בסדר, רק הילד שלי, בוא נתעורר, הכל מתחיל בי ונגמר בי. וההורה, במקום לקחת להתעוררות רוחנית, הוא מצדיק את הילד. תראי, יש בזה מחלה קשה. מחלה מאוד קשה. גם של המשפחה. מחלה, זה חוסר עוני מוחלט. אני זוכר שאני התחלתי לגמילה ביתית, שבא המטפל, הוא התחיל לטפל בי והכל, אבא שלי בא אליו באמצע התהליך ואמרנו, תקשיב, אני לא, מה שאתה אומר לו גם אני יכול להגיד לו. אני לא מבין למה אני משלם לך. אני לא צריך אותך בשביל מה שאתה אומר לו, אני גם אמרתי לו 100 פעם. הם לא מבינים שהמשפחה והמטפל זה משהו אחר. אני לא משלם לך את השלושה חודשים הבאים, הוא אמר לו אבא שלי. אני מצטער מאוד, אבל המטפל מנוסה, הוא יודע מאיפה זה בא. סוג של שליטה, סוג של זה, כאילו מישהו אחר יעזור לבן שלי ולא אני. אז אמר לאבא שלי, את יודעת שלם, הכל טוב, אני אקח אותו עליי. אני אעשה לו את זה בלי כסף. הוא רק אמר את המילים האלה, מחורת קיבל כסף. שלושה חודשים קדימה. אתה תיקח את הבן שלי עליך כאילו? בחינם? אתה תטפל בו? לא, לא. אני חייב להיות חלק מזה. מבינה? יש פה את הקטע שה... גם בעצם פרסת כנפיים, תקשיב, אתה אמיץ, כי... בגיל 46, יש משק של אבא, אני זוכרת, היית מביא לנו בננות. כן. ואתה עובד תחת המטריה של אבא. תמיד. ואתה אומר, בגיל 46, אני זוכרת, זה לא היה פשוט, אתה קפצת ללא נודע, והלכת לעבוד ב-30 שקל, 40 שקל כן. לשעה. תראי, אני עשיתי את בגיל 46, התחלתי את התהליך, אבל את החומרי בניין עבדתי בגיל 49, קרוב ל-50, מהחומרי בניין. אבל הבנתי שאין לי ברירה, שאני חייב לצאת. אני זוכר שאבי היה אומר לי, תקשיב טוב, אתה לא עובד בכלל, אתה בא לטיפולים והולך לים. בא ללימודים והולך לים. לים, ים, אני זוכר איזה קיץ שלם, אני כל יום, מי 10 עד 2. ואתה בן אדם של עבודה. כן, לך לים, תרפא את הנפש שלך, תרפא, תעסק קצת, אתה צריך לרפא, באמת, תעסק בריפוי. הוא אומר לי, אתה תנוח, תתעסק בהחלמה, תתעסק בהחלמה. ובאמת, באמת, אפרת, עשיתי מה שאמרו לי. עשיתי מה שאמרו לי, למרות שגם אני חושב שאת זוכרת, הייתי גם יודע להתנגח, והייתי יודע לעמוד על שלי, והייתי מאוד כועס, עשה לי המון קשר אמפתיה, ועשה לי המון קשר אמפתי. הכניסתי לפינות שהייתי בהסתייגויות עליו חבל על הזמן, אבל הוא עשה את זה בכוונה, הוא ידע מה הוא עושה, הוא ידע מה הוא עושה, באמת שהוא ידע מה הוא עושה, אבל היה לנו כיתה. רוצה להגיד לך שהיה לנו כיתה, המעטפת של הקבוצה הגדולה והקטנה, זה חבל על הזמן, זה כאילו... אני חושב שזה באמת, זו התקופה שהצילה לי את החיים. כי אני לא... שמה קיבלתי משמעות בלי אינטרס. שמה קיבלתי משמעות בלי אינטרס, באמת. ואני חושב שזה זה אומץ, ואני באמת אומר... אתה בשליחות שלך, כן, שימון. אני בטוח, אני מרגיש את זה גם, אני גם נהנה מזה. אני זוכרת שליוות את החייל הפוסט-טראומטי, כן. קיבלת חייל. אחלה. אתה זוכר? גם אני קיבלתי בחייל שהוא מהמר. דרך אגב, הוא היה אצלי. באמת? טוב, אסור לנו לדבר. אסור. כן. איזה יופי. אתה יודע שהוא, אני בלי שמות, הוא דיבר איתי בגלל שהוא התחתן עם מישהי זרה. כן. אני אמרתי לו, אל תתבייש, תתקשר אליה. אני לא, אבל היא דתייה, והיא בטח תכעס עליי, אמרתי לו, תתקשר אליי, היא תאהב אותך, איך שאתה, הכל בסדר מקסים, אני אוהב אותו כל כך.
כן. לא, לא, הוא מתקשר אליהם מדי פעם. כן, כן, אנחנו גם בקשר. כן, היה לנו חבר'ה ש... איזה יופי. זה היה, כן. חסדי השם. שמעון, אז קודם כל אני רוצה להגיד לכל מי שרואה את השידור שלנו, שאנחנו ביוטיוב, ללחוץ סאבסקרייב, ויהיה את המספר טלפון שלך, ולפנות אליך למי שצריך, הליווי של המשפחה, או מלווה את המשפחות, או מאמרים, או בכלל בתחום ההתמכרויות. אם אתה יכול לתת לנו ככה מילה אחרונה להחלמה, כי אנחנו צריכים לצערי הרב לסיים. אני אגיד משפט אחד. אפשר להפוך כל דבר שהוא בלתי אפשרי לאפשרי. אפשר, יש פתרון. יש בעיה גדולה, הכל טוב, יש פתרון. אני עובד ברוח 12 צעדים, אני מאמין ברוח 12 צעדים, ואני מאמין שאפשר, כי אני הצלחתי. אם אני הצלחתי, כל אחד יכול להצליח. ואם יש לכם מישהו שהוא חולה בבית, אני הייתי אב של האב של כל המחלות. אז אם אני הצלחתי, גם כל מי שצופה יכול. אסירות תודה ענקית, הגעת מרחוק מהצפון, תצליח, כיף, כיף גדול, זכות גדולה לפגוש אותך כאן. ראיתי את ההודעה ממך, התרגשתי, תראה, ממש התרגשתי, אמרתי, אופ, הגיע הזמן ש... זה סגירת מעגל מבחינתי. כן, אני בטוח שאנחנו ניפגש. ברור, ברור, בחסדי השם נעשה ונצליח, אמן. תודה, תודה. תודה רבה.